טוב, תראה, צריך לדעת מי זה האיש בכלל. זה לא מה ש... האיש נראה סבא טוב, אז זו תדמית שיצרה לו הוותיקן לצורך התפקיד שלו. אני אתחיל מההתחלה כדי שתוכל להבין במה מדובר בכלל. קודם כל, סתם מבחינה הלכתית, על האיש עצמו יש צלב. והצלב הזה זה לא צלב רגיל, זה צלב מעבד. זאת אומרת, תאר לעצמך שמישהו לוקח פסל של בודה, מחזיק אותו, הוא הכהן הגדול של עבודה זרה שלהם, וסביבו עומדים חסידים ומתחילים לרקוד. אז האם זה לא, אני יודע מה, מפאר שם עבודה זרה, האם זה לא מחלל את השם? איך זה נראה? הדבר הראשון... ככה זה נראה, ככה זה נראה. ככה זה באמת היה נראה. זה הולכים לו שם, הדבר הראשון. אבל פגישה איתו כבר ראינו של רבנים ראשיים לישראל. זה כבר קרה. אני אומר את כל הדברים. אני, לצערי, גם הרב יצחק יוסף לחץ את ידו של האפיפיור וברך אותו בשם השם. ערב לפני כן ניסיתי להגיע לרב יצחק יוסף דרך יונתן יוסף, ורצינו לנסות להסביר לו במה מדובר. עוד לא הסברתי לכם במה מדובר, אז רגע, אז אני אסביר קודם כל. ולא כל כך, ואז פשוט הדלתות היו סגורות ולא אפשר להגיע אליו. אז אדם כזה לא מברכים בשם השם. מה זה אדם כזה? זה משנה מי הוא האפיפיור? זה משהו אישי כרגע שאתה מדבר? בעוד שתי דקות אתה תבין מי הוא האפיפיור, אתה תבין הכל. תראה, דבר ראשון, אני אתחיל ממלחמת העולם השנייה, אז מיד אחרי הוותיקן, יש מושג כזה שנקרא נתיב העכברים. הנאצים מיד אחרי זה הוברחו לארגנטינה, והוותיקן דאג לנתיב העכברים להבריח אותם. יש טענות כלפי האפיפיור הזה, שבאותה תקופה הוא היה שותף לפעילות של נתיב העכברים, כדי להבריח את הנאצים שלא יבואו למשפט. זה דבר ראשון. דבר שני, בשנת 76 עד שנת 83 הייתה מה שנקרא מלחמה מלוכלכת בארגנטינה. אנשים עונו, אנשים נחטפו, אנשים נעלמו, 30, במספרים של עשרות אלפים, כן. הייתה שם הפיכה צבאית, ומי ששלט שם זה בעצם המאפיה, החונטה. הוא מואשם כמי שתמך בחונטה, יכל להציל על ידי אפילו מצרים קתולים שטענו נגדו כשמינו אותו, שהוא יכל להגיע לבית משפט באותם שנים כדי... להעיד ולהציל נפשות, להציל אנשים, הוא לא הופיע, והם האשימו את האדם הזה כמי שאביהם או בניהם או האימא שלהם נרצחה או פשוט נשפטה למוות בגלל שהוא לא בא להעיד. הפכו אותו לסבא טוב, מכיוון שרוצים אותו למינוי, אבל בואו אני אסביר יותר טוב מה קורה בתוך הוותיקן. כן, אבל רק שנייה, רב אסור, את כל זה הרי ידענו גם לפני שהחסידים עם הספודיקים רקדו לפניו. אני רוצה להגיע למשהו שאתה לא יודע. קרה משהו? אז אולי, אני רוצה להזכיל אותך לקראת משהו שאתה לא יודע. אז בואו אני אגיע למשהו שאתה לא יודע. בתוך הוותיקן עצמו יש את מסדר הישועים. מסדר הישועים בוותיקן זה מסדר שלא בדיוק מאמין כמו שאנחנו חושבים, כמו שהיינו חושבים שנוצרי קתולי אמור לחשוב. הוא מאמין שלוסיפר, שזה השטן, הוא האבא שבשמיים, הבן של ישו. האבא של ישו. והם עובדים אותו, הם עובדים את לוסיפר ולא עובדים את שם הוויה ומשתפים לו בן כמו שאנחנו חושבים. המסדר הזה, מסדר הישועים, זה המסדר השחור בוותיקן. הוא מסדר נורא שמעולם לא הייתה לו שליטה בוותיקן. עבודה זרה? אותו... מה אתה אומר? עבודה זרה, לשם אתה חותר? שים לב, הוא חפצה בעבודה זרה, האיש עצמו. הוא לא... אנשים לא קולטים במה מדובר, הוא... כן, אבל הרב אסור, עלו טענות במרוצת השנים לגבי מפגשים רשמיים, כמו למשל המפגשים של הרבנים הראשיים, שזה חלק מהמעמד, חלק מהתפקיד שהם נאלצים לעשות את זה, ויש כל מיני דרכים כדי להתמודד לצורך העניין עם הצלב קרס שהוא עונד על צווארו וכו'. רגע, נכון, אתה צודק, אבל... אבל השאלה אם פה לא נחצה הגבול
מבחינת אותה קבוצה? קודם כל נחצו הגבולות מכמה סיבות, גם מהצד השני. זאת אומרת, כל הפיפיור אחר עד שנת 1900, עד 2013, כן, אפילו הבנדיקטוס ה-16, יוסף רצינגר, הוא לא היה שם. אתה מבין, האפיפיור הנוכחי, הייתה החלפת האפיפיורים משנת 2013, האפיפיור הנוכחי הוא ממסדר הישועים שמאמין בסמך מם, בלוסיפר, ואותו הם עובדים. יש קליפ, טקס, שרואים איך שהם עובדים את הסמך מם, פשוט מתפללים ללוסיפר. בוותיקן עצמו, אומר, אתה אומר, הרב אסור, אתה אומר, גם אם מקובל מדינית, יחסי חוץ, לפגוש אפיפיורים קודמים, כרגע מדובר בכלל בסיפור אחר. אתה, זאת אומרת, אם מכון ויזנטל, אתה מתפלא שמכון ויזנטל שרודף אחרי נאצים ועוזריהם, אתה טוען שהוא צריך גם לרדוף אחרי האפיפיור הזה כמשתף פעולה? אני אסביר, אל תכניס לי מילים לפה, אני רוצה להגיד לך דבר מדויק. אני רואה בו כמי שרוצה, אנחנו רואים בו כמי שרוצה להקים דת עולמית, תחת שליטת הוותיקן, נחזיר עטרה ליושנה, לרומא הפגנית. זה לא מדובר על נצרות קתולית, הנצרות כבשה את רומא, הוא שייך לפגניזם של רומא, שרוצה להחזיר עטרה ליושנה, ואפילו לחתור תחת הנצרות. תבין במה מדובר, זה מצג שווא כלפי הנצרות, המאמינים הקתולים, שלא יודעים מה קורה בתוך הוותיקן בכלל. למעשה הוא, האפיפיור הזה, למרות שהוא לבוש לבן, הוא מהמסדר השחור, הוא הראשון בהיסטוריה, והם מאמינים שהאפיפיור הזה, שהוא מספר 266, הוא האפיפיור, לפי המסורת שלהם, הוא האפיפיור האחרון בשרשרת האפיפיורות, שיחזיר עטרה ליושנה, ויחזיר את השליטה של הוותיקן על כל העולם חזרה. הם רוצים ליצור סדר עולמי חדש, והוא עומד בראש פירמידת הכוח. הם רוצים ליצור דת עולמית חדשה, הוא עומד בראש פירמידת הכוח. ניסית הרב אסור לפגוש... לפגוש את הרבנים הראשיים, ניסית לפגוש אחרי המפגש בימים האחרונים, בתקופה האחרונה, לפגוש שוב את הרבנים הראשיים ולספר להם את המידע הזה, לעדכן אותם? תראה, הדברים, כשהדברים, אחרי שהדברים כבר נעשו, אני ביקשתי להיכנס, אני ביקשתי לדבר עם רב יצחק יוסף, לא הייתה לי גישה פשוט, משום מה זה היה מסובך מדי להיכנס אליו. אז אתה יודע, פשוט התייאשתי, ובעיקר כשניסיתי לעצור את זה בזמן, והסברתי את זה ליונתן יוסף, והסברתי את זה לרבנים, אני דיברתי עם הרב שמחה קוק, תשמע, אנחנו אגנורנטים, אנחנו לא יודעים מי האנשים האלה, הם, יש להם חזון נגד התנך, ולא, הם רוצים לקעקע את התנך, אנחנו לא מבינים מאיפה שורש האנטישמיות מגיעה בכלל, יש את ממשלת הצללים, והוא עומד בראש ממשלת הצללים של העולם, והם חותרים תחת מה? תחת החזון של התנך, תחת היהודים, יעלה על הדעת שבאמת מי שהחזון שלו, הנסתר, המוסתר מעיני הבריות, כן? שבעצם חותר תחת ורוצה להגיע, להעתיק את הוותיקן להר ציון, ולשלוט מירושלים כבירת העולם, להפוך את ירושלים לבירה מאוחדת של הסדר העולמי החדש, ולשלוט משם על כל העולם, שהאיש הזה שחותר תחתנו, ושרוצה להשליט את האלוהות שלו, שזה לוסיפר, על הקדוש ברוך הוא, שאנחנו נשאיר לו אורך ימים. אורך ימים למי? ריבונו של עולם, למה? למחות דסיטרה אחר לגמרי. הם לא יודעים מי הם מתעסקים בכלל. זה כאילו חבורה של עכברים שהלכו לשחק מסביב לראש הנחש הקוברה בתוך האקווריום. אגב הרב אסור, אם יורשה לי לומר, אולי אני שומע בקשב רב את הדברים שאתה אומר לאורך כל הדקות האחרונות, אבל אם יורשה לי לומר, קטונתי לפחות לעמוד מול עמדתם אולי של הרבנים הראשיים לישראל, ולא רק אלה שמכהנים כיום בתפקידם, אלא גם רבים אחרים שפגשו בעבר את האפיפיור, אני מאמין שישנם, אולי ננסה ללכת למקום הזה, ישנם דרכים כדי להתמודד עם מפגשים, שנייה דודי, ישנם דרכים כדי להתמודד עם מפגשים מהסוג הזה, וזה בכלל לא קרוב, כמו שאתה אומר, לא דומה
למה שקרה שם אתמול שלשום. מה שמה שיקי, הרב אסאו, לא, אנחנו חייבים, שמה, כרדיו כמובן, חייבים להסתייג מביקורת על רבנים ראשיים, ובמיוחד מרב ראשי, הראשון לציון הרב יוסף. אני מעריך מאוד את הרב יצחק יוסף, הוא איש צדיק ותלמיד חכם עצום. בוודאי, לא, אבל הנקודה היא, אולי, לא, אני אשאל משהו אישי, הרב אסאו, אולי בגלל הניסיון שלך ומה שעברת, אז אתה כל כך חי את זה ורואה את התוכניות שלו ואת המזימה שלו, אבל בן אדם רגיל או רב רגיל שרואה את הדברים, רואה עוד נכון, הפיפיור, זה נעשה בתום לב. זה נעשה בתום לב, אבל אני מנסה להעיר אתכם לדברים האמיתיים של... תראה, אני, היה לי ויכוח עם איזשהו נזיר, שהיה המון עשרות שנים נזיר, והצלחתי להוציא אותו מנזירותו. והוא סיפר לי, אני מכיר היטב את האפיפיור הנוכחי, והוא סיפר לי שמה שקורה שם בתוך הוותיקן זה בושה וכלימה, כנוצרי שמאמין, זה בושה וכלימה, זה הכל פוליטיקה, זה הכל עמדות כוח, והכל המטרה היא להשיג שליטה על העולם. מה שאתם רואים שם הנזירים, זה בעצם, זה אנשים עם תחפושת של נזירים שהמטרה שלהם היא להחזיר את השליטה, זה צבא, את השליטה על העולם. לא, רק אני אומר, זה לפייט, אם אתה, שר ההגנה של אברהם לינקולין בארצות הברית אמר, אם אי פעם ארצות הברית תושמד, זה יהיה על ידי מסדר הישועים בוותיקן. אתם לא מתארים לעצמם מה מדובר, מדובר על אנשים שבעצם מפעילים בכל הדרכים, גם הדרכים לא קשרות, את המאפיה העולמית, ואנשים האלה שלהם שליחים בכל מקום. הם מתערבים בפוליטיקה בארצות הברית בוושינגטון, בכל מקום. אני לא אכנס לכל דבר, אני רק אומר דבר אחד. אין לי טענה כלפי הרב יצחק יוסף. הוא לא ידע, הוא לא יכל היה לדעת. גם האפיפיור הזה שלו, כמו שאר האפיפיורים, איננו דומה כלל. כן, ובכלל אני חושב שאולי קצת צטינו מהנושא סביב אותה פגישה, כי זה באמת מה שראוי לבוא ולהביא אולי כדי להזיר, כי אני לא חושב שאולי אותה קבוצה הבינה את המשמעות של מה שהיא עשתה כשהיא הייתה שם. יכול מאוד להיות שהם ישבו אחר כך, כשהם ראו את הסרטונים הללו, והם תפסו את הראש והם אמרו, רק שנייה, עשינו פה איזשהו משהו שהוא לא נכון, משהו שהוא לא ראוי, משהו שהוא אפילו בזוי. כי יש הבדל בין להשתדל אצל הפריץ או לרקוד לפני הפריץ. בדיוק, כאן, יותר מזה, כאן לא מדובר על פריץ, אבל לא משנה, אני אמרתי שזה ממש חפצה דעבודה זרה. טוב, אנחנו נסתפק בדברים הללו. הרב דניאל אסור, תודה רבה. בוקר טוב. אוקיי, בוקר טוב. תודה רבה.